תפסתי ממך כבר בן אדם מקצועי, ואני רוצה שתיתן לי טיפ. אין ספק שטיפים פרטניים יותר אנשים צריכים לבוא לפה וממש להתאים את המערכת לבית שלהם ולטעם שלהם. אבל איזה טיפ היית יכול לתת ככה לאנשים בכלל לגבי כל העולם הזה של הטכנולוגיה, הסאונד, הקולנוע הביתי? בוודאי. קודם כל הייתי ממליץ לכל לקוח שיגיע אלינו עם איזה דיסק שהוא אוהב. יקשיב פה לדיסקים שהוא אוהב ולא למוזיקה שהמוכר דוחף לו, וישאל לאופי שלו. אנחנו מחזיקים פה המון דיסקים כדי לשלב את הלקוחות בהם, את האופי של המוזיקה שלהם. אבל בהחלט אם הלקוח יביא דיסק שהוא אוהב בעצמו, אנחנו נשמע לפי הדיסק הזה, ואז יותר קל לנו להתאים לאוזן שלו את המערכת הקיימת, כמובן אוזן ותקציב ביחד. שניים, טיפ נוסף שבהחלט הייתי נותן לכל אדם: אם אתה בונה בית, אתה לפני תוכניות, נציג שלנו תמיד ישמח להגיע, דרך אגב, ללא כל התחייבות לבית, לסמן נקודות, להמליץ מה ניתן לעשות והכל, ואז נשב על האזור של התקציב, ומשם נעשה את המחיר, שכמובן אנחנו תמיד מתחייבים למחיר הזול ביותר בארץ. אז הטיפ הזה, להגיע עם סובלנות, לראות את הדברים, ומשם אנחנו נוכל לשלב את עצמנו גם בבית הלקוח וגם פה, כמובן על כל הנושאים, ולא להתבייש לשאול שום דבר שקיים בנושא הזה, כי לזה אנחנו קיימים, ואם זה, גם בטלפון אנחנו יכולים לתת עצות ודברים, כמובן שלראות מוחשי ולקבל עצה זה הדבר הטוב ביותר, אבל אנחנו פנויים לכל שאלה ולכל נושא שבן אדם אפילו לא חולם עליו, נענה לו כאן בשמחה על כל הנושא הזה. אז למרות שאנשים חושבים שיש להם את הידע המקצועי בדברים האלה, אני מאמין שלכם יש יותר, ותמיד כדאי לבוא להתייעץ איתכם. זה בהחלט נכון, למרות שאני שמח שלפעמים באים אליי אנשים שבהחלט מבינים מאוד, וזה מאוד כיף לי שאנשים כאלה מגיעים, לצערי הם לא רבים, אבל נורא כיף לי לדבר עם בן אדם שהוא מאוד מבין, כי העסקה נגמרת איתו מהר מאוד, קל מאוד לשדך לו את הדברים. ודווקא אנשים התמימים יותר, לפעמים לוקח איתם יותר זמן, כי אני צריך לרכוש את האמון שלהם ולהסביר להם על דברים מסוימים, ולמה זה טוב ולמה זה לא טוב, ולמה לקחת את זה ולא לקחת את זה, אבל בהחלט שאתה מסביר לבן אדם ואתה מראה לו שאתה לא מחפש רק את הכיס שלו, אתה רוצה לתפור לו את המערכת הנכונה, ואני פה בין החסידים שלפעמים אומר לבן אדם, תשמע, חבל על הכסף שלך, כי למטרה שאתה צריך, אתה לא צריך את הנושא הזה. ואני מוזיל לו עוד 2,000 שקל ואומר לך שזה מספיק לו. ואני חושב שזה שאני מוזיל לו, אולי הרווחתי קצת פחות, אבל הרווחתי לקוח לטווח הרבה יותר ארוך.